טוב, שלום, אנחנו פה בשאלה 15. אומרים לנו ש-12% מן האבירים היו בעבר נושא כלים, אז כמובן בשאלת חפיפה, קבוצה ראשונה, בסוגריים נקרא לה נושאי כלים, זה 12%. אומרים לי שמאלפי סוסים, קבוצה 2, זה גדול ב-1, כלומר 13%. השלם, היות שאנחנו מדברים פה על אחוזים, אז השלם הוא כמובן 100%. ועוד מגלים לנו שמספר האבירים שלא היו נושאי כלים או מאלפי סוסים גדול ב-600% ממספר אלו שהיו נושאי כלים. כלומר, אומרים לי פה על אלו שלא היו נושאי כלים או מאלפי סוסים. אז למעשה מדברים איתי על הקבוצה הריקה. עכשיו, כמה היא שווה? אומרים לי גדול ב-600%. שימו לב, יש לנו אותה ב. ב-600%. זה הכי חשוב כאן, ב. ב-600%, אז כמו שאני אומר, בכמה גדול 5 מ-1? סתם, 5, בכמה הוא גדול מ-1? אז הוא שווה ל-1, ועוד 4, הוא גדול ממנו ב-4. אבל פי כמה הוא גדול ממנו, אז 5 שווה 1 כפול 5. כלומר, אם אני אומר על משהו שהוא גדול ב-4 מ-1, אז הוא גדול ממנו גם פי 5. באותו אופן, משהו שגדול ב-600%, אז הוא גדול, הוא שווה ל-700% ממנו. אנחנו למדנו בקורס שאם מה X גדול נגיד 100% ממשהו, אז הוא מהווה 200% ממנו. זה תמיד הולך ככה. אז שוב אני חוזר. זה גדול ב-600%. זה כמו להגיד שווה 700% ממנו, או להגיד שהוא פי 7. 700% זה פי 7. כמו שגדול ב-4 זה פי 5, אז גדול ב-600% זה פי 7. זה החוק שלנו, ועכשיו, אחרי שלמדנו את זה, אז אנחנו נוכל כרגע להבין שהיות ואמרו לי שהקבוצה הריקה היא גדולה ב-600%, כלומר, מהווה 700% מנושא הכלים. אז נושא הכלים שלי זה 12%, אז 12 כפול 7 זה 84. באותה מידה יכול להגיד לי שהיא גדולה ממנה פי 7. אז אותו גדול ב-600%. ו-600%, הרי כל 100% זה למעשה יחידה אחת. אז זה כמו להגיד גדול ב-6 פעמים. אבל זה מהווה פי 7. אז זה שווה פי 7. אז שווה 84, ועכשיו אנחנו נלכת לנוסחה הכללית שלנו, שהנוסחה הכללית שלנו אומרת השלם, נכון? השלם פחות הקבוצה הריקה, שאמרנו שהיא 84, שלם הרי הוא 100, שווה לסכום הקבוצות, סכום הקבוצות שלי הוא 25 פחות החפיפה, שזה בדיוק מה ששואלים אותי, כמה אבירים עסקו בעבר בשני המקצועות, וחפיפה x. אז 100 פחות 84 זה 16, שווה 25 פחות x, x שווה ל-9. בהצלחה.